אחרי שבפרק הקודם, פופי פליי טיים צ'אפטר 3, אנחנו פגשנו את המורה המשוגעת שניסתה לאכול אותנו ואת פופי עם החברה שלה שנראית כמו וואגי וואגי אבל בבת. היום אנחנו בצ'אפטר 3 חלק ב' ואחרון שבו נסיים את החלק ואולי אפילו סוף סוף נפגוש את קאטנאפ החתול המשוגע שעושה עדים אדומים ומשגע את כל הילדים. אז אם לא ראיתם את הפרקים הקודמים, לכו תשלימו אותם. משחק האימה, פופי פליי טיים, מומלץ לגיל 9 פלוס, אנחנו מתחילים. אז שלום למערת הנטיפים, שכאן סיימנו את הפרק הקודם. יש לציין שהגברתי את הבהירות, אז עכשיו רואים אותה הרבה יותר טוב, תשווה לפרק הקודם. אני ליטרלי לא ראיתי כלום. אז אנחנו מתקדמים במערת הנטיפים, אוקיי, יפה, יפה. מזכיר לי את הסיור שעשיתי בכיתה ו'. נכון, כולנו עשינו את הטיול הזה עם המשפחה במערת הנטיפים כזה של ישראל. היא קיימת עדיין? כנראה שכן. טוב, אז מה אני אמור לעשות? או וואו, מה זה? יש למעלה מלא דברים. או וואו, וואו, מה קורה פה? לאן אני אמור לקפוץ? לא הבנתי. אני אמור לקפוץ למטה, אוקיי. רגע, טינג. פאם פאם פאם. יפה. אגב, אני חייב להגיד שזה מגניב, אם שמתם לב, אני יכול להחליף ידיים. כאילו, יש לי את היד הירוקה, ויש לי את היד הקופצת. אתם רואים? ויש לי עכשיו את היד שיורה, שזה בכלל מגניב. ויש לי את המסכת גז, שאם אני לא טועה, אז הנה היא פה. חזק. זה ממש מגניב, כאילו כל יד יש לה את הקטע שלה. כל יד יש לה פיצ'ר אחר. או וואו, לאן אני קופץ? אוקיי, עלינו למעלה. בוא נראה מה קורה פה. גשר. מה אני אמור לעשות? ז'ינג! שלום. וואו, חידות. איך אני אוהב חידות. מזכיר לי את אין דה גיימרוס מהפסטיגל. אין דה גיימרוס. חברים, תנו לי רגע לפתור את החידה, ואנחנו נגיע לפתרון מיד אחרי הפסקת הפרסומות שלנו. יס! טוב, אתם לא תאמינו, אבל נראה לי שהצלחתי. שימו לב, בואו נראה את זה קורה. תן לי. אופה, אופה, הנה זה קורה. בום, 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 בום. לא יודע אם זה עבד. זה עבד! מה, רגע, הולך הייתי... אוי, לא. לא, רגע, מה? אוקיי, רגע, חכו. טייק 2. שלום, מעלית, שלום, אני יודע, אני הייתי אמור להיות כאן. הנה זה בא, הנה זה בא, הנה זה בא! בום! שיש בוי! שיש, I'm so good at video games! זהו, זה היה קצר. שלום, עוד גשר כמו כל המ... מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? אמא, אמא, משהו הולך, משהו, משהו זז. אמא לי, אמא לי. נשבע, התחילה מוזיקה. וואי, וואי, איזה מוזיקה התחילה במערת הנטיפים. כנראה הסיום מתחיל. היי, נגמרה המוזיקה. מה, זהו? אז למה כל האייפ? סתם, סתם, למה? פלייהאוס רסטריקטד אריה, מה אני אמור לעשות? אוקיי. נו, סרק... נפתח. בוא נראה מה קורה. שלום. עוד גשר! איזה יופי! וואו, איזה יופי. באמת לא ראינו הרבה קשרים כל המשחק. אבל נראה לי הגענו לאיפשהו. Do not proceed, playhouse. אוקיי, אוקיי. לא להמשיך, אהבתי. ממש קורה פה משהו, אני מרגיש את זה. היי! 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 מה זה? מה זה? מה זה? זה חתול! זה חתול קטן! מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה? למה גד... למה? למה? מה אני אמור לעשות עכשיו? לא הבנתי, מה אני אמור... היי, זה מישהו אחר! לא, זה פלפילון! עכשיו זה פלפילון! הם מחליפים לי אנשים! לא, לא, נתקעתי! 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 פלפיל! פלפיל! לא! לא! אני לא מבין מה אני אמור לעשות. רגע, רגע, שנייה. פוז, שים פוז. לשם אני לא יכול ללכת, כי הוא יפגע בי. יכול להיות שאני צריך ללכת שמאלה לפה? טוב, בואו ננסה. אימאלה, אימאלה. הנה, הנה חתול. חתול. מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? לא, חתול! יש לי רובה! יו, זה עובד, נותן נדרים! אני בדיוק ש... לא עובד! רגע, זהו? אהבתי אותו? טוב, סבבה, אני פשוט אמור להיכנס. אוקיי. מעניין אם זה רמז כאילו שכל פעם שיקרה דבר כזה אני אצטרך להשתמש ברובה. כאילו מה, יתחילו לצאת עליי קטנטנים כאלה כל הסרטון? וואו, איפה אני נכנסתי? מה קורה פה? אוי, אוי, עוד פלוץ קטן! עוד פלוץ קטן, לך מפה! לך מפה! ידעתי שיצאו עליי עוד, ידעתי. איי, איי, לא, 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 יש עוד! אוי ובוי! הם מתחילים לצאת עליי בכמויות! אוי ובוי! אני חייב לעוף מפה. לא, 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 הם מקיפים אותי! הם מקיפים אותי! לא! אני מת לצחוק! יואו, הלב שלי על 200! יואו, יואו, אוקיי, הבנתי, צריך לעשות את זה מהר. אוקיי, נשק, שלוף! בוא נראה אותך, בוא. בוא! בוא! לך מפה! מי רוצה מכות? מי בא עכשיו? בוא, תן לי מעמוד הקרבי. בוא! בוא! צא עליי! לך מפה! לאן אמור ללכת? לא! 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 אין לי יריות! לא היה מנייק! לא! אוקיי, אוקיי. לך מפה! לך מפה! אין לי יריות! אין לי יריות! אין לי יריות! וואו! תראו כמה! אוי לא! זה לא נגמר! זה לא נגמר! אני מת! אני מת! אני מת! אמא, אמא, תעוף מפה! איפה אני הולך? לפה! נכנסתי למבוך! לכאן? לכאן? אני מולכת לכאן? יש! יש! מצאתי! מצאתי! אמאלה, מה זה? מה זה? אוי, התגלשתי!
אוקיי, אני בסדר. נראה לי. אוי לא, לא, אני רואה עיניים. אני שומע צעדים. אמא, אמא! הוא בא אחריי עדיין! לא! לא, לא, מיצי! לא, מיצי! מיצי! די, די, די! זה לא כוחות! לא, לא הייתי אמור ללכת. סוף סוף המשחק נהיה מעניין, אבל... או, או, זה התחיל לי מכאן. יופי, יופי. לא, לא, לך מפה. יכול להיות שהייתי אמור ללכת לכאן בכלל? יכול להיות שהייתי אמור ללכת לכאן. אופ, אופ, נראה לי מצאתי. נראה לי מצאתי. הנה, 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 אני מתקדם. אני מתקדם. אוקיי. אוי לא, הם עדיין כאן, הם עדיין באים אליי. הם עדיין באים אליי. אוקיי, אוקיי. הגעתי לחדר, אני בסדר, פה אני בטוח. אני כרגע בטוח בחדר הזה. אני צריך לחוץ על הכפתור, אבל יש שני קווי חשמל שמובילים לכפתור. איך אני מדליק אותם? שם? אני אמור ללחוץ על זה? אוקיי, אוקיי, ריכוז, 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 ריכוז. נראה לי שאני אמור לקחת את זה ולהפיל את זה לפה. הנה, הנה, עכשיו זה יעבוד. אוקיי, בוא נחזור, בוא נחזור, בוא נחזור. איפה אני? פצצה, פצצה, הלכתי לצד השני, הלכתי לצד השני, איפה אני? לך מפה, לכו מפה. אופו מפה. יופי, קוביה, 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 טיפלי. יופי, לכו מפה. עכשיו איך אני חוזר? מפה. מפה, אני יכול לחזור, הנה אני חוזר. רוץ אינדה לאמצע, רוץ לאמצע. לאמצע, הנה חזרתי לאמצע, חזרתי, כפתור. מה עשיתי? מה זה, זה זז. אני אמור, אמא. אני אמור ללכת לפה? דלת, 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 זוזו. אני בסדר. Oh my God, זה חסום. זה חסום, אני אמור לרדת למטה עכשיו? נראה לי שהם לא באים אחריי, נראה לי שאני בסדר, בואו נראה איפה זה. הנה, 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 הנה. יש. אוקיי, איפה אני? זהירות, זהירות. אמא, אני שומע צעדים. אימאלה, די, די, צרחתי כבר חצי סרטון, מספיק, מספיק. מה, ימין או שמאל, מה אני אמור לעשות? אה, זה אותו דבר. שלום. וואו, מה זה, בית כלא? יואו, תראו, הגענו לבית כלא של ילדים, תראו. אני בשוק. יואו, יואו, מה, הם החזיקו את הילדים ב... מה? אימאלה, מה זה? מה זה? אימאלה. אמא. אמא לי. אומייגאד, הם השתלטו עליו! אומייגאד, אחי, יש מגניב! רגע, רגע, זה הולך להיות עכשיו מרדף. לאן אמור לברוח? לפה לדלתות האלה? אוקיי, אימאלה. אימא, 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 הנה זה קורה, אני מת! אה, זה נעול! זה נעול! מה אני אמור לעשות? לא, יש פה משהו, יש פה רצפה! לא, הוא בא אחריי! אימא! אוי, הנה, אני בסדר! אימא, אימא, רוץ, רוץ, יא רבי, יא רבי, יא רבי, הוא בא אחריי! יא רבי! אימא, שמאלה! אוקיי, אוקיי, אני... אימאלה, הוא עדיין בא, הוא עדיין בא, הוא עדיין בא! תעלה, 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 לא יודע אני הולך, לא יודע אני הולך, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ, אני רץ! אימא, אימא, יש פה תינוקות קטנים! לא, הוא עדיין בא, הוא עדיין בא, הוא עדיין בא! אוקיי, אוקיי, אימא, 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 נפלתי, לא נפלתי, אני בסדר, מה אני עושה? לא יודע, מגלשה! אימא, אימא, אוקיי, איפה אני? איפה אני? מה קורה? רוץ, רוץ, רוץ! יא מניאק! הוא חיכה לי! וואי, זה לא תקין הצרחות האלה, אני חייב להפסיק, אלוהים, אני בן 25 עוד מעט. וואי, אוקיי, let's go again. אוקיי, הנה הוא בא, הנה הוא בא, אני חייב... תן לי לצאת, תן לי לצאת, יש! אוקיי, אוקיי, בוא נרוץ, בוא נרוץ, בוא נרוץ, בוא נרוץ, בוא נרוץ. אוקיי, רצתי, רצתי, רצתי. אימא, הוא עדיין מאחוריי, הוא עדיין מאחוריי. וואי, וואי, קטנה פשתלט עליו של החיים. עד הסוף שמאלה, עד הסוף שמאלה, זה היה עד הסוף שמאלה, עד הסוף שמאלה. שמאלה. רוץ, לא להסתכל אחורה, לא להסתכל אחורה. מהר, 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 מהר. צ'יק! יש! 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 Let's go baby! Let's go baby! יש, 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 יש! רק בניסיון הראשון, טייק אחד. זה היה המרדף של הכלב, מה עם המרדף של החתול? שתבינו, החתול הוא בכלל הבוס, הכלב זה בוס משנה. וואי, וואי, אוקיי, אוקיי. מה עכשיו, יא רבינן, מה עכשיו? אני אמור לרדת לכאן כאילו? או וואו, או וואו, או וואו, או וואו, או וואו, או וואו! היי! היי, אתה בסדר? אולי! לא אאוצ'יז,
אאוצ'יז. I'm really glad you're okay. תודה. I don't want to lose any more friends to this place. גם אני לא. Before catnap turned into catnap, I guess there was some pretty serious accident. He almost died, but they say that the prototype saved his life. Whoa. In catnap's eyes, the prototype is a superhero and has saved this place. Whoa. So catnap treats him like a god. killing everyone that opposes him, us included, if we're not careful. Anyways, we're really close to the end. I sent you a new key. You're going to the counselor's office instead. If you can get that generator going and plug it in, I think we'll be done. And keep your eyes open for Catnap. He always stalks his prey first. Good luck. Talk soon. What the freak, אחי, אתה פסיכופת, מי זה הילד הזה? טוב, קודם כל, בוא נדבר רגע על הסיפור. אנחנו מבינים שקטנאפ הוא אשכרה בכלל לא הבוס, ויש בוס מעל קטנאפ. מסתבר שלקטנאפ יש פרוטוטייפ, ככה הם קוראים לזה, שהוא הבוס של כולם, כאילו, הוא המלך. פרוטוטייפ בעברית זה כאילו אב טיפוס. לפי דעתי הם כאילו רומזים שניסו לעשות איזה צעצוע, שהוא הפרוטוטייפ הזה, והוא הפך להיות רשע והפך את כולם לרשעים. אז היינו עכשיו נגד הכלב, מעל הכלב יש את החתול, ומעל החתול יש את פריקינג פרוטוטייפ. אני לא חושב שאנחנו נפגוש את הפרוטוטייפ בצ'אפטר הזה. לדעתי הצ'אפטר הזה זה על קטנאפ, ובצ'אפטר הבא אולי זה יהיה על הפרוטוטייפ. אני משער, אני לא בטוח. אבל טוב, אנחנו צריכים עכשיו להמשיך. אומייגאד, איזה מטורף זה היה. טוב, אז קודם כל הוא אמר שהוא השאיר לי מפתח למטה, אז בוא נרד בחזרה. הנה, כאן אנחנו תמיד מגיעים, ומפתח... יש מפתח? איפה המפתח? הנה! וואו, מגניב. היידה. אוקיי, לקחנו את המפתח. עכשיו בוא נראה איזה בניין זה. זה נראה לי זה. הוא אמר guidance council, משהו כזה. זה נראה לי המועצה, כאילו בניין המועצה. בוא נראה אם זה הבניין הנכון. בוא נראה. כן, יש, זה הבניין הנכון. אוקיי. איזה יופי, ציורים תמימים. כן, ואני חתול. שלום, מה קורה? אני אמור עכשיו כאילו לפחד שיקפוץ עליי חתול כל הזמן, או שאפשר ברוגע לעשות משימות? כאילו, מה הסטטוס במשחק? אוי, נעשן האדום של קטנאפ, אני מת. אז איפה יש פה בטריה? לא מבין. הנה. אני מת. אוי, נו באמת. בבקשה. אוקיי, נפתח. סבבה. טוב, בוא ניכנס, נראה מה קורה. אני צריך להיות באיקון שיקרה משהו. יש לי הרגשה רעה. אימאלה, אימאלה, אימאלה. בוא נראה מה קורה. הנה, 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 הנה. יו, יו, מה זה? יו. אמא, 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 זה החתול נודד נדרים! אמא, לא. לא, יש מוזיקה. נשבע שזה הקטנאפ, נשבע. אימאלה, מה אני אמור לעשות? שלום. מה זה? מים מטפטפים. וואו, אוקיי. בוא נעלה... מה זה, ונטה כאילו? הנה. אופה. אוי ואבו, אני שונא ונטות. אנחנו הוונטות, ונטות. היי, הגעתי. לאן שהוא? לרדת למטה כאילו? איפה אני? אוי, רבי! אמא, אמא! לא, יש ישן אדום! יו, איזה מזל! איזה מזל שקלטתי, שמתי ישר מסכת גז. רגע, אם אני בתוך הישן האדום... זה לא אומר שקטנאפ פה? אימא, זה החדר שקודם ראינו אותו. אתם זוכרים שקודם ראינו אותו הולך בתוך חדר? אוי, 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 יש פה מלא דלתות. מה אני אמור לעשות? שלום. ומה יש פה? אוקיי. רן. וואו, איזה מרגיע. איזה מרגיע אתה, אחי. תודה רבה, תודה. איזה כיף. איזה כיף שקודם לי תברח. זה באמת הדבר הכי מרגיע בעולם. איפה אני? מה זה? איפה אני? מה קורה פה? אחי, מה קורה פה? מה קורה פה? מה קורה פה? אני קיבלתי התקף לב, הם התחילו פלשבקים, מה קורה? מה זה? אוי, אני יכול לזוז. אימאלה, יש שם עיניים. אימאלה. אימאלה, אימאלה, אימאלה. אחי, עושים לי פלשבק מטורף של מה קרה במפעל, אני בשוק. מה זה, כיתה של ילדים? יואו, איזה מטורף, מה העניינים, אחי? אחי, מה קורה פה? אני בפלופים של החיים! מה זה, זה כל המקומות שהייתי בהם היום. אחי, אני בהזיות. אמא, אמא, לא, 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 פליז לא, פליז לא, פליז לא. לא, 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 אגי לא, אגי, אגי לא. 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 אמא. אמא, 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 קורה משהו, קורה משהו, נשמע, קורה משהו. אמא, אני לא יודע מה לעשות, אני לא רואה כלום. אני לא רואה כלום. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה?
אימאלה, אימאלה! תקשיבו, זה מטורף! המשחק הזה מטורף! סוף סוף עומד בציפיות, סוף סוף! מתקשרים אליי. לא, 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 אני הולך, אני הולך! אימאלה, אני הולך, אני הולך, אני הולך, אני הולך! ביי, קטנאפ, ביי! אני עף מפה, אני עף מפה, קטנאפ, לא! לא, לא, אולי, אולי, הצילו, אולי! תצילו אותי, אחי! וואלה! איפה זה? אני אקח את זה, רק תגיד לי איפה זה. זה פה? זה זה? הנה זה זה. אוקיי, אוקיי, הנה אני בא, אני בא, אני בא. או לשמור עליי, או לשמור עליי, בבקשה. אימאלה, אימאלה, חבר את זה, חבר את זה, חבר את זה. הנה. אולי, אולי, תציל אותי. מפתח חדש. יש, מפתח. אולי, מה לעשות? מה קורה? לקחתי את המפתח, לאן זה? לאן המפתח הזה? סקאי דום קי. סקאי דום? זה לא איפה שהייתי עם פופי? בפרק הקודם והחברה שלה למעלה? סקאי דום קי? איך אני מגיע לשם עכשיו? נראה לי זה מרפסת, זה לא זה? הנה, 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 הנה. נראה לי זה פה. הנה, יש פה צפצוף! בימה! בימה! בימה, נו, ישבה, הנה! הנה, זה האחרון, נראה לי זה האחרון. אוקיי, זה נראה לי החוט האחרון, זה החוט האחרון. חוט אחרון, חוט אחרון, חוט אחרון, בוא נשים אותו, בוא נשים אותו. תראו, זה על 96%, יש מצב שזה יהיה 100 עכשיו? יש! יש! וואו. די, נו, אין מצב שזה ייתן לי לצאת עכשיו, אין מצב. אחי, אם אני יוצא עכשיו זה מטורף. מה, יש מצב שאני... שזהו? הנה, זה כאן, הנה, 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 הנה. וואי, נכון, שכחתי שבכלל בפרק הקודם עם זה התעסקנו. בלהחזיר את החשמל למקום, שכחתי מזה לגמרי. רגע, אז איפה אני אמור לשים את זה? מה זה, כל החשמל מוביל לפה. הנה, הנה, אני מת. אמא, אמא! קטנאפ! לא, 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 מה אני אמור לעשות? מה אני אמור לעשות? לא, לא, יא פסיכופת! לא, לא, יא מג'נון! לא, אני מה עושות? אמא! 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 אוי, הרבי, הרבי, גמרתם לי את הכל, אין לי כל הצעקות יותר, אני הבטחתי שאני לא אצעק. וואי, וואי, עוד פעם, טוב, חבר'ה, תקשיבו, זה לא תקין, אני הבטחתי, ואני כל פעם אומר, בשנה האחרונה, אני הפסקתי לצעוק, זה סרטונים של פעם. והנה אנחנו שוב! מה הייתי אמור לעשות כאן אבל? ללחוץ על הכפתור, להיכנס. יש עוד כפתור? אוו מיי גאד, יש עוד כפתור בתוך המעלית, נו באמת. אוקיי, אל תיבהל, הוא הולך לצאת. וואי, איך לא ראיתי את זה שהוא הולך לצאת? זה אשכרה נהיה כמו וואגי וואגי בפרק אחד. מה נשאר? אוו מיי גאד! אימאלה, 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 זה מטורף! פתח, פתח, פתח. אימאלה, מה אני עושה? פה? יש! יש, יש, יש. אימאלה, תראו אותו! אימאלה, תראו אותו! היי, רבי, לא! לא, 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 לא! קטנאפ, לא! קטנאפ חמוד, מיצי חמוד! איפה אני? איפה אני? הוא נעלם. אוקיי, אוקיי. לקח אותי לאנשהו? וואי, וואי, הכל ערפל. מוזר, זה לא אומר לי לשים את המסכת גז. איזה קטע? אוי, אני את המסכת גז, לקחו לי אותה. וואו. אוקיי. חבר'ה, אני לא יודע אם אתם קולטים, אבל זה סוף המשחק. אני מאמין שהולך להיות פה מרדף של החיים. חייב להכין את הקול שלי. תלמיכו. זה מלא לי פלשבקים לאגי וואגי, חלק אחד ושתיים שצרחתי, ועדיין גרתי ליד ההורים, ואמא שהתקשרה עליי באמצע הלילה להגיד לי תשתוק. איזה כיף שהשכנים שלי עכשיו לא יכולים לעשות את זה. וואו, שלום. מה החדר הזה? אוקיי. אוי, מה זה? קטנאפ is coming, be ready. לא, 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 לא. אני לא מוכן, אני לא מוכן. לא, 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 אני לא מוכן, אני לא מוכן בכלל. כתוב משהו. To the left and right side of the room, in both the front and back, there should be small alcoves with terminals ready for charge. See for yourself. מה? מה זאת אומרת? מה אני צריך לעשות? אוקיי. וואו. מה זה? זה כאילו כלוב? אני הולך להילחם בו כאן עכשיו? אם אני יכול לשים את זה גם כאן. הנה. אוי, אוי, אוי. טייל רימיינינג. אוי, לא, לא, הוא בא, הוא בא, הוא בא. מה אני אמור לעשות? אוי, נו, בא. הנה הוא בא! מה אני אמור לעשות? מה זה, יש שם משהו? רגע, יש שם משהו. אני אמור לעשות פה משהו? אני אמור לקחת את ה... אני אמור לעשות ככה? זה עבד? זה עבד! הנה זה... אוי, לא, הוא בא עוד פעם. הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, הנה הוא, אימאלה. הוא עכשיו הולך לשם, נראה לי. וואו, אלוהים, זה קשה. טוב, אני הבנתי. יש כאן, זה בעצם המסך הראשי. כאן צריך שיהיה 4 בטריות בסוף הזמן. מתחילים מ-1 ולאט לאט צריך להוסיף. מאיפה מוסיפים? מהמסביב. נגיד זאת בטריה, אתם רואים אותה? היא כרגע נמצאת כאן, למה? כי עכשיו זה עושה כאן השן, הוא לא יכול לבוא מפה. אבל, עם הזמן הוא כן יוכל לבוא מפה ואני צריך להוציא מכאן את הבטריה. אז בואו נשים את כל הבטריות איפה שאפשר. אוקיי. זה אומר שכל פעם אני צריך למנוע ממנו להגיע עם השן ולהחזיק 3 דקות. אוקיי. שיהיה בהצלחה.
time remaining, התחלנו. אוקיי, ריכוז, ריכוז. אימאלה. הנה הוא בא מפה. אני צריך לקחת את זה, לפתוח את זה, ופה. אהבתי אותו. הנה הוא בא מפה גם, הוא בא מפה. לפתוח את זה, אני צריך לקפוץ פה, לקחת את זה, וללחוץ פה. אהבתי אותו. אוקיי, בוא נראה מאיפה עוד הוא בא. הנה הוא בא מפה. לפתוח את זה, לקחת את זה, ופה. לא, לא, לא דייקתי, לא דייקתי, טעיתי, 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 פה. אהבתי אותו. יופי, איזה פחד אלוהים, איזה פחד אלוהים. Place one more battery, אני צריך להניח בטריה. אוקיי, בוא ניקח את זאת, ונשים אותה פה. שמתי בטריה. אוקיי, המשכנו, הנה הוא בא, הנה הוא בא. תפתח, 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 יופי. מהר, מהר, מהר. זירות, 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 הוא בא. אימא להרבי, זה הקרוב. זה הקרוב מדי. הנה הוא בא מפה. לפתוח. ולקחת את זה, ופה. ופה. יש, אהבתי אותו. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? לא, לא, הוא בא לפה, אימאלה! אימאלה! יואו, ירבי! איזה פחד. הנה הוא בא, הוא בא, הוא בא, הוא בא, הוא בא. הוא בא, הוא בא. יופי, וללחוץ. יש! בטריה אחרונה. בטריה אחרונה. בטריה אחרונה, עידן. הוא יכול לבוא מכל מקום עכשיו, ריכוז. אימאלה, אימאלה, אני באטרף. הוא יכול לבוא מכל מקום. 10 שניות אחרונות. עידן, 10 שניות אחרונות, הנה הוא! הנה הוא! הנה הוא! מהר, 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 יש, יש! נגמר הזמן נראה לי! נגמר הזמן! מהר, מהר, קח את זה! קח את זה! אמא! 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 מה עשיתי? יריתי עליו! לא, לא, אמא! הוא נשרף, הוא נשרף, הוא נשרף, הוא נשרף! אמאלה, אמאלה! יו, נראה לי זה הפרוטוטייפ! נראה לי הפרוטוטייפ לוקח אותו! יו, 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 אמאלה! אמאלה, הוא זז! תקשיבו, זה הפרוטוטייפ, זה שאמרו שהוא הבוס! נראה לו לוקח... הוא חיסל אותו, הוא פשוט לוקח אותו. במקום לעזור לו, הוא פשוט חיסל אותו, כי הוא נכשל במשימה. Oh my god. מה אני אמור לעשות? אני יכול לקחת בטריה? כן, אוקיי. זה המקום היחידי שאני יכול ללכת אליו. מעלית. אמור לקרות משהו? אני אמור להחזיר את החשמל. הנה, החזרתי את החשמל. הבנתי, הבנתי. החזרתי את החשמל, ועכשיו בטח אני יכול לרדת במעלית. הנה... אוקיי, המעלית יורדת. מלא. וואי, פופי פליי טיים. אתם גאונים. הנה הבטריה, עכשיו לא יצא עליי כלום, לא יקפוץ עליי שום דבר. תודה לאל. ועכשיו אני אמור ללחוץ על הכפתור. הנה. אוקיי, עכשיו זה אמור לעבור שמאלה, אם אני לא טועה, האשן. הנה המערכת נדלקת. הנה, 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 האשן ירד מהמיכל באמצע. אימאלה! וואו! וואו, החשמל חזר. אני אמור ללחוץ? אימאלה. מה זה, האשן נעלם? הנה! הנה, האשן עובר שמאלה. מה עכשיו, אני אמור לצאת מפה כאילו? אוי, נסגרה דלת. למה נסגרה דלת? איזה דלת יש? זאת? כן, זאת הדלת היחידה שפתוחה. הייתי פה, בפרק הקודם. אוי! איפה היא? איפה את? אני שומע את... הנה פופי! פופי, אנחנו חברים, נכון? This is your answer. מה זה קלטת? We called it Tower of Joy. שמה לי קלטת. היא מגלה לי את האמת. מה זה אומר? היא מספרת לי את הסיפור כאילו של מה קורה פה? אוי. שעת האושר. מה זה? אוי, מה זה? הבובה התחילה לזוז, אני מת. כולם בורחים. מה זה? לא הבנתי. הבובה כאילו קמה לחיים וכולם בורחים ממנה? חיסלה את כולם. זה הוואגי וואגי שחיסל את כולם כאילו. זה כאילו מראה לנו איך וואגי וואגי כאילו... וואו, לא רק וואגי וואגי, כל הבובות כאילו השתלטו על המפעל. הנה, תראו, כל הבובות קמו לחיים כאילו. אבל איך הם קמו לחיים? אני לא מבין. כולם חוסלים. אוקיי, אבל אני ידעתי את זה, מה חידשתם לי? אני מכיר את הסמל הזה. הוא היה בפרק אחד. זהו? מה זה אומר, פופי? זה לא אמר לי כלום, אני יודע שזה קרה פה כאילו. All over. They dragged those corpses down below where they'd never be found. Whoa. And they ate the bodies to stay alive. אימאלה, נפתח. אימאלה! זה חברה שלה. זה חברה שלה, זה בסדר. איזה חמודה חברה של פופי, אני מת. איזה קטע שפופי טובה, היא רוצה לחסל את הפרוטוטייפ, היא שונאת אותו. אוי, מה זה? זה מעלית. סבבה. Soon as we reach the bottom, we'll send the lift back up. Just hold tight, okay?
אוקיי. After you. אימאלה, אימאלה. מה, את נשארת פה כאילו? נשארת כאן? אוי, אני אמור להיכנס? אני נכנס איתך? אוי, ביי. Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something... אוי, מה זה היה? No, we're coming! Just hold on! מה זה, היא אוכלת אותה? נראה לי אכלה את קיסי, חברה שלה. נראה לי הפרוטוטו יבחל אותה. לא. לא, זהו? וואו. וואו, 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 וואו. חברים וחברות, Oh my God, איזה משחק מטורף. עמד בציפיות. החצי הראשון היה על הפנים, לא קרה כמעט שום דבר, אבל החצי השני... וואו, המשחק הזה, באמת, היוצרים שלו פשוט מדהימים. אשכרה גם הם עשו טובי קונטיניות, שיש את הפרוטוטייפ הזה, שהוא משוגע והוא הבוס של כולם, שהוא עד כך חיסל את המיניונים שלו, הוא חיסל את קאטנאפ, ונראה שעכשיו הוא גם חיסל את קיסי, החברה של פופי. אז נשארנו אני ופופי, נגד הפרוטוטייפ המסתורי. אבל את זה אני מאוד מקווה שנראה בפרק הבא. כן, כן, חברים וחברות, זה היה פופי פלייטיים צ'אפטר 3 המטורף. אני מאוד מקווה שצ'אפטר 4 לא יצא עוד שנה וחצי, זה פשוט משחק מדהים. אם אהבתם, אל תשכחו לתת בלייק ולשתף לחברים שיצפו בזה גם, אנחנו מאוד משקיעים בסרטונים, ותודה שאתם חלק מהמשפחה הזאת. אני איתי דן תלם, אתם הייתם הצופים המדהימים שלי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, כמו כל יום שלישי של השתיים, אבל עד אז ועד פופי פלייטיים צ'אפטר 4 אנחנו נאלצים להיפרד, אז תודה על משחק מדהים, נתראה בפרוטוטייפ ויאללה ביי.